גפילטע פיש, רגל קרוצה, כבד קצוץ, צימל, סקריפלח, פרפלח, ארגון תן לי יד, גאה להציע, הסטנדאפיסטית השחקנית שרה שמיר בסיבוב הופעות בארצות הברית. קווינס, ניו יורק ב-29 באוקטובר. פלורידה ב-5 בנובמבר. בוסטון ב-6 בנובמבר. וטורונטו, קנדה ב-8 בנובמבר. התקשרו עוד היום ורכשו כרטיסים. תן לי יד הינו ארגון התומך בנשים מוכות וילדיהן בישראל.